אנחנו נמשיך לעשות הכל. הכל כדי להחזיר את החטופות והחטופים בכל דרך. מי שייתן מחסה לחמאס מסכן את עצמו. ערב טוב ושבת שלום. הערב החטופות והחטופים ששבו אלינו יושבים לראשונה עם משפחותיהם. כמה טוב שבאתם הביתה. אנחנו לא ננוח עד שנשיב אלינו את כל החטופות והחטופים כולם. צה"ל חידש הבוקר את הלחימה ברצועת עזה וערוך לשלבים הבאים של המלחמה. חמאס הפר את הפוגה בכך שלא מימש את המתווה לשחרור החטופות והחטופים, ובנוסף ירה רקטות לשטח מדינת ישראל. חמאס עדיין מחזיק באכזריות 136 חטופות וחטופים, בהם 17 נשים וילדים שנחטפו מבתיהם באופן חסר רחמים. אנחנו נמשיך לעשות הכל, הכל כדי להחזיר את החטופות והחטופים בכל דרך. אנחנו ממשיכים להשקיע מאמצים מודיעיניים ומבצעיים רבים בכדי להביא מידע על מצבם של החטופים. בימים האחרונים צה"ל יחד עם משטרת ישראל בישרו למשפחות של החטופים אליהו מרגלית, מיה גורן, רונן אנגל ואריה זלמנוביץ' על מותם. זאת לאחר שוועדת מומחים של משרד הבריאות יחד עם המכון לרפואה משפטית, הרב הראשי לישראל ומשרד הדתות קבע את מותם בעקבות ממצאים שנאספו ומידע מודיעיני מבוסס. במבצע משותף של שירות הביטחון הכללי עם מודיעין מדויק שלו, יחד עם צה"ל, הבאנו את גופתו של החטוף אופיר צרפתי זיכרונו לברכה לקבורה בישראל. אנחנו מחבקים את המשפחות בשעות הקשות שלהן וממשיכים ללוות אותן. משעות הבוקר תקפנו למעלה מ-200 מטרות בתקיפה מדויקת, מבוססת מודיעין איכותי מהאוויר, מהיבשה ומהים ברצועת עזה, לאורכה ולרוחבה, בח'אן יונס, רפיח, ג'באליה, בית חנון ועוד. תקפנו והשמדנו מטרות חמאס, מחבלי חמאס, שנמצאו בתוך מפקדות טרור, אזורים ממולכדים במטענים, מנהרות טרור, עמדות שיגור ורקטות. תושבי עזה, יחיא סינואר בחר להפר את המתווה. הוא בחר, הוא אשם, הוא אחראי. הוא ידע מה יהיו ההשלכות לכך ובחר בהן. הלחימה שלנו בחמאס דאעש היא בכל רצועת עזה, באוויר, בים וגם בפעולה הקרקעית. אנחנו פועלים על פי הדין הבינלאומי. אנחנו פרסמנו מפה מפורטת אשר כוללת חלוקת אזורים שתאפשר לתושבי עזה להתרחק מאזורי הלחימה למקום בטוח ותמנע מחמאס להשתמש בהם כמגן אנושי. מי שייתן מחסה לחמאס מסכן את עצמו. כל מערכי צה"ל ניצלו את ימי ההפוגה על מנת לחזק את המוכנות. רעננו את הכוחות, העמקנו בתוכניות התקיפה והתכוננו היטב להמשך הלחימה. המטרות שהוגדרו לנו ברורות, ואנחנו נמשיך לפעול לפירוק חמאס וליצירת תנאים נוספים להשבת כלל החטופים והחטופות. בצפון, בשעה האחרונה, תקפו מטוסי קרב ומסוקים מטרות של ארגון הטרור חיזבאללה. חיסלנו חוליית מחבלים שפעלה בשטח לבנון בסמוך למרחב זרעית וירתה רקטות משטח לבנון לשטח ישראל. הרמטכ"ל קיים היום הערכת מצב יחד עם פורום המטה הכללי לאור חידוש הלחימה ומעבר לשלב הבא של המלחמה. בעורף החלטנו הבוקר בהתאם להערכת המצב על שינוי מדיניות ההתגוננות והחמרת ההנחיות בחלק מאזורי הארץ. אסור לנו לכולנו להיכנס לשאננות. מערך ההגנה האווירי עושה עבודה מצוינת, אבל ההגנה אינה הרמטית. יש להישמע להנחיות פיקוד העורף, הן הנחיות מצילות חיים. גם בשעה זו משרתי צה"ל בסדיר ובמילואים, דרוכים וערוכים בכל הגזרות, בחזית ובעורף, נחושים להמשיך ולהילחם. שאלות.